אז בואו נסביר לכם דוגמה לייב מהשטח, מה אני מתכוון שאומרים שיטור עירוני, בסדר? אם שיטור עירוני מסתובב, היה מסתובב עם עשרות ניידות ברחבי העיר, אז הוא היה קולט את המפגע הזה פה, וחוסם את הכביש. אבל מכיוון שאין לנו עשרות ניידות של השיטור שמפטרלים על צירים ראשיים ובכלל בכל העיר, אז כבר 40 דקות אפילו לא ראיתי רכב אחד של שיטור עירוני שיבוא ויסגור עם ססל, סרט סימון. הבנתם את זה? השאלה קורא לכם סיפורים ובובי מייסז. המערכת לא עובדת בצורה מקצועית, פרודקטיבית, והיא לא נותנת בכלל מענה לתושב. שיהיה לכם שבת שלום. ולכל היפי נפש שבאים ומדברים, היה לכם הזדמנות לעלות בזום, קיבלתם זימון, לא באתם. אתם תמשיכו לדבר, לא מזיז לי בכלל מה שאנשים מדברים. חשמל, אני לא כועס. חשמל, חסות, עץ נפל, על חשמל, לא מתייחסים. לא, עזוב, העיקר יש לי 20 ניידות של השיטור שמסתובבות, אני לא רואה אחת אפילו. על זה אני מדבר. על זה אני כועס. שהם צריכים לשרת את הציבור. וכאן זה קורה בשטח. אין לי שום דבר עם העובדים, זה לא העובדים. זה המדיניות הקולקלת והזילות בחיי התושבים. אך, סבלנות, סבלנות. סבלנות חלילה שמישהו ייפגע פה. סבלנות, אז נראה אתכם מה אתם אומרים. בעקבות חלילה איזו קריסה של עוד ענף. תמשיכו לזלזל בחיי האדם, מוטי. מוטי, חברי המועצה, תמשיכו לישון בשקט. תמשיכו לא להיות בשטח, לא מעניין אתכם.